היי חברים, אני משחקת את ברב בסרט טרולים מסביב לעולם. כדאי לכם לבוא, הנה הצצה לסרט. פאפי ביי מהר, זה ממש רציני! גיא דיימונד, מה קורה? אני חושב שאני יולד בן קטן! טרול היפ-הופי? קטני דיימונד זה השם, יצאתי לאבא מהפר. ממצנץ לי לכל עבר, מפצבר אותו כמו גבר. היי, אני יודע מה אתם חושבים כרגע. העיניים שלכם לא רגילות להסתכל על כל הצבע והנעימות הזאת. טוב חברים, זה בגלל שאתם צופים ביותר מדי סרטים עצובים עם גיבורים מדכאים. אולי הגיע הזמן להכניס קצת אור שמש לחיים שלכם. מה הולך כאן? אני המלכה ברב, הטרולית של הרוק הכבד. מלכת הרוק? אני אחסל את כל המוזיקה בעולם, חוץ מרוק! מי זו הייתה? האמת היא שיש טרולים שונים מאיתנו. וואו, אתה רציני? הטרולים האלה לא דומים לנו. הם שרים שונה, הם רוקדים שונה. הם שונים באופן שקשה אפילו לדמיין. יום הולדת שמח? אז מה אם אנחנו שונים? חשוב שנאחד את כל הטרולים כדי למנוע מברב להשמיד את המוזיקה. אני גם רוצה לבוא להציל את העולם! אוקיי, ביי! וואו, עולם שבו כולם נראים ונשמעים אותו הדבר? זאת לא הרמוניה! כן! אני אאחד את הטרולים תחת מוזיקה אחת, רוק עבד! אני לא אפסיק להילחם עד שהכל יסתדר! תפסתי! הוא עוזר! הוא עוזר! תצא אותו! איך נתחבק החוצה מהסיטואציה? אני אדאג שכל הזמן תהיה מוגן. אני נשבעת בזרת. אין דרך חזרה משבועת זרת. אני מרגיש את שבועת הזרת. ענק.